החזית הבאה היא החזית של, נקרא לזה, היחסים הבינלאומיים. יושבים כאן חברים שהגיעו, שמעתם מאחד, אני לא אחזור על זה כדי לא להעלות אתכם, מכל קצוות העולם. החברים האלה באו מאותו אזור שהוריי והרבה הורים שלכם הגיעו משם. אנחנו קשורים בעבותות אלה ואלה. במילים אחרות, החברים האלה הם הגיבוי שלנו לשימור ולפיתוח הלשון. ולכן מצווה עלינו להיעזר בהם, אבל גם לעזור להם. יושבים כאן חברים שמשתייכים לעם שסבל שואה, רדיפות, אונס, הרג וחנק. ומתוך עשרות מיליונים נשארו היום מיליונים בודדים, רובם לא נמצאים באזור אשור. רובם בגלות. אבל בדומה לעם ישראל, נרדפו לגלות, התיישבו שם, התחזקו, והיום הם במצב שהם באים לתמוך בי, או במפעל שלנו. זה דבר גדול. ואני רוצה להחזיר להם יותר ויותר. הדרך שלנו להחזיר להם, בראש ובראשונה, היא הצהרתית. לא יותר מזה. להכיר בעובדה שהעם הזה נרדף ועבר רצח עם. אני אומר את זה, יושב איתנו כאן חבר הכנסת מיקי לוי, אני חושב שהגיע העת שלפחות יעלה על שולחנה של הכנסת העניין הזה של האומה האשורית. ואני יכול לספר לכם גם בסוד, זה לא העיקר העניין, אבל מי שרדף אותם, רדף אותנו. ומי שרצח אותם, רצח אותנו. אז זה לא רק שיש לנו אויבים משותפים, אלא שאנחנו חולקים איתם ערכים משותפים, היסטוריה משותפת, תרבות משותפת, לשון משותפת ועתיד משותף. אני רוצה להצהיר בזאת, במעמד חגיגי זה, והנה יונתן בני שנמצא כאן מקליט אותי, שבשנת 2020 אנחנו הולכים לפתוח את השגרירות האשורית בירושלים. יסיר הנה אמבסי אין ג'רוסלם. חרד עלה, בעזר השם הוא וישועתו.